אתם יודעים מה זה נבואה? איזה כוח יש לנבואות? זה דברים שלא בר מינן, כמו שכותב הרמב״ם בהקדמתו למשניות, כמו הוברי השמיים מעוננים וקוסמים, שהדברים שלהם לפעמים יצאו, לפעמים לא יצאו. ואומר הרמב״ם, אם תשאל אותם אפילו בעצמם, כותב הרמב״ם בהקדמתו למשניות, אם תשאל בעצמם את הקוסמים, יגידו לך, תשמע, יכול להיות שיצדק, יכול להיות שלא יצדק, אם לא. מה שנביא אומר, רבותיי, זה מדויק עד לפלי. ואם הנביא אמר משהו ולא קרה, הנביא הזה חייב ביתה, הורגים אותו. אין, לא משנה מי הוא, מה הוא חכם, יש לו זקן מפה עד אחר כך, הוא פשוט יוצא למיטה. אז דברים מדויקים ודוקדקים עד לאפלי. וכל נביא שכשיש לו נבואה שהיא כתובה, הנבואה שלו נכתבה לדורות. הגמרא אומרת שהיו לנו נביאים, כך אמרה במסכת מגילה, כפליים מיוצא מצרים. שזה אומר, 1,200,000 נביאים. באיפה כולם? לא נכתבו. למה לא נכתבו? מעד הגמרא, כל נבואה שאין לה הוראה לדורות, אין מה לכתוב אותה. אז במילה, כל הנבואות שאנחנו רואים, רבותיי, בספרי הנביאים מדוברים אלינו, אנחנו כאן ועכשיו. והתקופה המאתגרת הזאת שאנחנו נמצאים בה, רבותיי, שאתה רואה ממש, כבר החז"ל אומרים, אם ראית דור שצרות באות עליו כנהר, חכה לו. חכה למי? למשיח. אני לא מהאנשים האלה, אותו אומר לכם, שאומר לכם, תשמעו, מחר יבוא המשיח. אני מאמין שבכל רגע נתון הוא צריך לבוא, עכשיו הוא צריך לבוא, כל רגע הוא צריך לבוא, כל זמן צריך לצפות לו. אבל אני אומר לכם, זה ודאי שכל הסימנים, רבותיי, מראים, מי שלא רואה עוור, מראים שאנחנו, רבותיי, נמצאים ברגעים ובשלבים המוכשרים ביותר לקבלת פני משיח צדקנו. וואו, איזה בעלה מהקורונה, ותראו מה שנעשה בעולם, ותראו עכשיו עם כל הפיגועים הנוראים האלה, יימח שמם של שונאי ישראל ויאבד זכרם. רשעים ארורים, חרבם תבוא בלבם וקשתותם תישברנה. משיב רעה תחת טובה לא תמוש רעה מביתו, אוכל לחמי יגדיל על היקב. זה אותם שמקבלים ביטוח לאומי מהמדינה, מקבלים כל מיני דברים סוציאליים מהמדינה, מה לא? והם בעצמם הולכים ושמים סכין בגב. ורבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא לא מוותר, לא מוותר. ליהודי שחוטא הוא לא מוותר, גוי שפוגע בעם ישראל, אין דבר יותר נורא מזה בעולם כולו. תהפכו את העולם כמה שאתם רוצים, אין יותר נורא מזה. והקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. לא נשאר חייב לאף אחד.